עכשיו אפשר להתנדנד ולתפוס גם שמש. הופה, אחת, שתיים, שתיים. הופה, ככה, ככה צריך. נדנדה וחום של 200 מעלות. מה יהיו? דווקא כיף להתנדנד, אבל למה אני כאן בדד כאן למעלה? לא נעים לי, מה יהיו? אנחנו צריכים עוד אנשים. כן, עוד אנשים. למה לא נביא לי כאן את פדרל סקיד, או כל מישהו אחר, פדרל סקיד, או את החבר'ה מהמועלון, נגיד את המהירו, ו... וואלה, אני אגיד הירו. עכשיו אני אעשה להתנדנד פה. וואו, וואי, אני אעשה להתנדנד. הופה, הופה, הנה עושים פליפה באוויר, שמו, הופה, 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 הנה, ועכשיו, עכשיו אנחנו עושים, סתם אנחנו לא עושים היפוך, עושים משהו אחר, הנה, הופ, איפה אני ואיפה כולם? אני הכי למעלה וכולם למטה, לא עושים כלום. יש לי רעיון, אולי אנחנו נרד למטה ונגיד להם הירו? איך עוצרים את הנדנדה הזאתי שאני לא יעוף? הרגע יש לי כנפיים, מה אני מתלונן בכלל? אני יעוף, יש לי כנפיים, אני יעוף, ועל המזל שלי אני נלחץ במים. ואז אני לא יוכל לעוף. כי מי יכול לעוף שהכנפיים רטובות? הופה, הופה. יאללה, אני אעוף מהנדנדה, הופה! צריך קצת אימון, יאללה. בואו נעוף למטה. גידו היבו. בואו נגיד להם, אשטג הגידו היבו. היודעים מה זה היבו? השטג הגידו היוו, נגיד להם היוו, נעשה להם את היום. אנחנו נגיד להם היוו. היוו! בואו נקפוץ למים ונפתיע אותם. אופסי, אופסי, רגע שנייה, חזור בשנית! אוקיי, שלוש, ארבע. והיוו! הלו, אני פה! אני פה! אני פה! והיוו! אני פה! אני פה! אני פה! למה אתם לא מסתכלים עליי? אני פה! טוב, לא רוצים, לא צריך, אני שוחה לי עד לאיור לי לאור. הנה, אני שוחה. הנה, שוחים. הופה, הנה עליתי עוד פעם. זה חום פה, מה יהיו? דווקא המים נורא נעימים. כנראה שאף אחד כאן לא רוצה להגיד לי היוו. יש פה מישהו, יש פה מישהו, בוא נדבר איתו, בוא נגיד לו היוו. היוו, היוו, היוו. מה, אתה לא רוצה לדבר איתי? היוו. בוא לפה, בוא לפה, I will היוו you. לא, אני לא רוצה, אני רוצה להגיד לך היוו, בבקשה. אני משתעמם פה. תן לי להגיד לך איוו, בבקשה כבוד המלך, לא משנה הוא ברח, אני אשב, יאללה, אף אחד לא רוצה, אני אשב. איוו. אני מלך האיוו. אני אגיד איוו. איוו, איוו, איוו,